טוב, אומר חזה, אני אומר אתכם, איך עושים טקסט אף ממד על מפות וקנטסטרי. קודם כנסו ללינק שאני אביא לכם, תורידו אותו. חפצו. מתקיע מהפסל תיגו, תלכו את תקיעה העת שאני קם. תעתיקו את כל הקבצים שנמצאים פה, התקיעה של הסינמה 4D בפלאגים, פרוגרם פיילס, נקסון, פלאגים, סקריפט, תעתיקו את זה. אני לא עושה, יש לי זה כבר. תעשו ל-HIA, תעשו קמפה פשוט, משהו קטן כזה. כמו הזדיין של קורן. עכשיו שימו את הפקודה הזאת, נראה, קאם אקספורט, מוד 3. ושימו 200 FPS. אפשר גם לשים 100 FPS, אבל זה איך שנוח לכם. יהיה לי נוח עם 200. סבבה, סיימנו עם הבית שלי, אפשר לסגור אותו. עכשיו נפתח את הסינמה 4D בפלאגינס, אמור יש לכם את הפלאגין הזה HLA קאם טו סינמה 4D. תלחצו, תלחצו, תסמנו בווי את ה-90 מעלות פיקס. עכשיו תלכו לתקיעה שהצילום של הקאמפאף יהיה לכם מושן נקודה BVH, תלחצו עליו ואופן. עשו אוקיי. עכשיו, פייל, מרג', לכו לתקיעה של הטוטוריאל, של המדריך, תכנסו למאפס ותבחרו את המפה שצילמתם בה, אצלי זה דאסטיין. עשו אוקיי. עכשיו, תלחצו על המודל הראשון, תחזיקו שיפט, תלחצו על המודל האחרון, מקש ימיני, מגרופ אובג'קט. תלחצו על קאמרה, סין קאמרה, HLA קאם. עכשיו, זה הקאמפאפ שעשינו. עכשיו נשים טקסט, מוגרף, טקסט אובג'קט. תחפש אותו עכשיו. נשים לו פונט אחר ונקטין אותו. נשים לו את זה. קראו לו איך שאתם רוצים. נקטין את זה. נשים אותו איפה שנוח לכם. נשים אותו באוויר. תעצבו אותו עם, בואו נראה לכם, משהו פשוט, פייל, שיידר, יוקי, ושימו את זה על הטקסט פשוט, עכשיו הוא כאילו יהיה מעוצב, אופה.
יצרו מטריאל חדש, תבטלו את הקולור, לכו ללומינייס, לומי, איך לא קוראים לזה, ותעשו כמוני ב-R 0, בגרין 255, בבלו 0, ואז יצא לכם ירוק. תמשכו את הירוק ל-Null Object. עכשיו תיצרו שמיים פה, Sky, ואת אותו מטריאל תמשכו לפה ככה שהכל יהיה ירוק. עכשיו לכו לרנדר, רנדר סטינגס, באוטפוט את הרזולוציה שצילמתם עליה, אצלי זה 1280x720. תשאירו את זה איך שזה היה, נראה לי סתם שאני אגיד את זה עכשיו. פריים ריינג, תבחרו all frames, פריים רייט תעשו 200, אם צילמתם על 200, עשיתם 100, על 100, שימו פה 100. לכו לאנטי-אלייזינג, אנטי-אלייזינג תבחרו פה best, ופה שימו 2x2. זהו, עכשיו אתם צריכים פשוט ללחוץ פה. רגע, אני צריך לקבוע על איזה מקום שזה ישמור את זה ובאיזה סוג. תבחרו תיקייה, תיצרו תיקייה חדשה, תנו שם לקובץ, בפורמט תבחרו JPG, אופצ'נס 100, וזהו. עכשיו תלחצו פה ותחכו שזה יסיים. אחרי שהרנדר סיים נפתח את הווירטואל דאב. וידאו פריים רייט, שימו את הפריים רייט ששמרתם את ה... שצילמתם את ה... קמבאף ואת ה-FPS שעשיתם את הטקסט. אצלי עשיתי 200, אז אני אשים פה 200. נניח התיקייה של הצילום של הקמבאף ונשמור את זה. בינתיים תלכו לתיקייה ששמרתם את, את הטקסט בתלת מימד, שמרתי את זה פה. אני אקח את התמונות מהתלת מימד שעשינו בסינמה 4D וגם לשמור את זה. נקרא לזה גרין. בינתיים נפתח את הווגאס. אז נפתח פרויקט חדש. נוסיף שתי טראקים של וידאו. לטראק התחתון נשים את התמונה המקורית, הצילום, ומעליו נשים את הטקסט עם המסך ירוק. זה לא עד הסוף כי יצרתי את זה באמצע, אז זה משנה. וידאו אפקס, כרום הקיר, רגע, נשימו פיור גרין סקרין. כמו שאפשר אפילו לשים גרין סקרין רגיל. לא, אותו דבר.
הצבע קצת משתנה, אבל אפשר לשנות את זה. ועכשיו, אופה. סקסי. אם אתם רוצים לשנות את הצבע, וכולי. סי קולור בלנס. נשנה את זה. ויש לנו טקסט תת-ממד.